הלכות תשובה פרק ד'. כותב הרמב״ם בהלכה א', 24 דברים מעכבים את התשובה. ארבעה מהן אבון גדול. העושה אחד מהם, אין הקדוש ברוך הוא מספיק בידו לעשות תשובה לפי גודל חטאו. ואילו הן, הוא מונה את ארבעת הדברים, הרביעי שבהן, האומר אחטא ואשוב. ובכלל זה האומר אחטא ויום הכיפורים מכפר. בעצם אנחנו צריכים להבין מה כל כך חמור אדם שאמר אחטא ואשוב. מה כל כך משנה חוטא רגיל שחוטא ואחר כך עושה תשובה. או אדם שמראש תכנן אני אחטא ואחר כך יעשה תשובה. אולי אפילו עדיף. הוא לא חשב מעולם להיות משוקע בחטא, הוא מיד תכנן שבסוף הוא יעשה תשובה. הוא מיד שמח שיום כיפור מכפר. מה כל כך נורא בזה? למה אבון גדול ואין הקדוש ברוך הוא מספיק בידו לעשות תשובה לפי גודל חטאו? מבאר השפת אמת. תשובה מועילה, כי אני מתחרט מן החטא, אני מתקן את החטא, עוזב את החטא. במקרה שלנו זה להפך. החטא צמח מתוך התשובה. החטא נבנה על יסוד יום כיפור. רק בגלל שידעתי שאני אוכל לחזור בתשובה, רק לכן הועלתי לחטוא. רק בגלל שידעתי שיום כיפור מכפר, לכן הרשיתי לעצמי לחטוא. אז בעצם יום כיפור היה הגורם לחטא. התשובה הייתה הגורם לחטא. הגורם לחטא לא יכול לכפר את החטא. הוא עצמו צריך כפרה. ולהפך אומר השפת אמת, כשהאדם מתעורר לאהבת השם ולעירתו, מכוח חרטה ותשובה, כי הוא נבהל מהעבירות שהוא עשה שהרחיקו אותו מהקדוש ברוך הוא, לא בחינם זדונות נעשים לו כזכויות, כי דווקא מתוך העבירות צמחה התשובה שלו, הקרבה שלו להשם. העבירות הולידו אצלו את אהבת השם, לכן הם מתכפרים והם הופכים להיות מצוות, זכויות. להפך, מי שחוטא וסומך על התשובה, סומך על יום כיפור, אז בעצם התשובה גרמה לעבירות, לכן היא לא יכולה לכפר עליהן. בהלכה ב' כותב הרמב״ם, כל הנביאים הוכיחו לישראל, כלומר אמרו להם דברי תוכחה, עד שחזרו בתשובה. לפיכך צריך להעמיד בכל קהל וקהל מישראל, חכם גדול וזקן וירי שמיים מנעוריו ואהוב להם, שיהיה מוכיח לרבים ומחזירן בתשובה. וזה ששונא את התוכחות אינו בא למוכיח ולא שומע דבריו, לפיכך יעמוד בחטאותיו שהם בעיניו טובים. הרמב״ם מסביר כמה לא יחזור בתשובה אדם שהוא שונא את התוכחות. כי נראה לו שכל מעשיו רצויים, אין מי שיוכיח אותו. הוא צריך לאהוב את המוכיח ולא לסנוע את התוכחות. הגמרא אומרת בכתובות דף קה עמוד ב', אמר אביי, היי צובה מרבנן, דמרח מין לי בני מטה, אותו תלמיד חכם שבני עירו אוהבים אותו, הוא אהוב עליהם, לאו משום דמעל לתפי, לא כי הוא בן עלייה יותר מהרגיל ולכן הם אוהבים אותו. יש עוד הרבה תלמידי חכמים ורובם דווקא סנועים על ידי ההמון. אלא משום דלא מוכח לו הוא במילי דשמיה. למה אוהבים אותו? כי הוא לא מוכיח אותם. מי שמוכיח אותם בעניינים רוחניים, הם שונאים אותו. אומר החסם סופר, חלילה לומר כפשוטו. אם הוא היה מוכיח אותם, התוכחה גורמת להם לסנוע אותו? על פי הלכה הוא היה חייב לחדול מלהוכיח אותה. הוכיח תוכיח את עמיתך ולא תיסה עליו חטא. אם זה מביא אותו לידי שנאה, צריכים להפסיק להוכיח אותו. אלא החכם מוכיח אותם ומקבלים באהבה את תוכחתו. אבל היצר הרע לא יכול לראות את הדבר הזה קורה. הוא אומר אם הוא מוכיח אותם הוא יחזיר את כולם בתשובה, מה יישאר לי? לכן היצר מתחכם להטיל מדנים ושנאה בין הצובה מדרבנן, בין התלמיד חכם ובני עירו. היצר גורם להם לסנוע אותו בסיבות שונות ומשונות, כדי שתוכחותיו לא יתקבלו על ליבם. ולכן גם אמרו, עשה לך רב וקנה לך חבר, והווי דן את כל האדם לקו זכות. מה החיבור והשייכות בין הדברים? עשה לך רב שידריך אותך בדרך הנכונה, יוכיח אותך, קנה לך חבר שישפיע עליך לטובה. אבל אז היצר יבוא ויטיל מדנים בינך ובין החבר הטוב, בינך ובין הרב שדואג לרוחניות שלך. ואז העצה היא, הווי דן את כל האדם לקו זכות. תדון את חברך וגם את רבך לקו זכות,
ואז היצר לא יצליח להכניס ביניכם שנאה, ואז תוכל להמשיך לקבל את תוכחותיו של הרב ושל החבר הטוב. בהלכת ד' כותב הרמב״ם, ומהן חמישה דברים העושה אותן אין חזקתו לשוב מהם. יש חמש דברים שאדם משתרש בהם ולא חוזר בתשובה, לפי שהם דברים קלים בעיני רוב האדם, הם דברים שאנשים לא מייחסים לזה חשיבות של עבירה. ונמצא חוטא והוא ידמה שאין זה חטא. ואלו הם, כותב הרמב״ם דוגמה ראשונה, האוכל מסעודה שאינה מספקת לבעליה, שזה אבק גזל הוא, והוא מדמה שלא חטא, ויאמר כלום אכלתי שלא ברשותו, הוא קרא לי, הוא רשה לי לאכול. פעם ביקר הגאון רב שלוימה זלמן, המכונה רב זלמלה מוולוז'ין, אחיו של הגאון הנודע רב חיים וולוז'ינר, זכרונו לברכה, בביתו של אדם חסר אמצעים. המארח הזמין אותו להצטרף לסעודה, הפציר בו. רב זלמלה, שלא יכל יותר להתחמק, אמר לו, מה אעשה, הרופא אסר עליי לאכול את המאכלים האלו. נו, זה היה תירוץ מקובל, ובעל הבית נרגע. כשהם יוצאים החוצה, שאל אותו בן לוויתו, שהיה מבני ביתו, הכיר אותו מקרוב, כבודו בריא לגמרי, איזה רופא, איזה מאכלים, למה אמרת שהרופא אסר עליך לאכול את המאכלים האלו? אמר לו רב זלמלה, אני התכוונתי לרמב״ם. הרמב״ם היה כידוע רופא גדול, והרמב״ם אוסר לאכול מסעודה שאינה מספקת לבעליה. זה אבק גזל. לכן אמרתי שהרופא לא מרשה לי לאכול, אסר עליי לאכול את המאכלים האלו. דוגמה נוספת לעבירה שאדם לא עושה תשובה, כי היא קלה מדי בעיניו, הוא לא רואה בחטא. כותב הרמב״ם, המסתכל בעריות, מעלה על דעתו שאין בכך כלום. שהוא אומר, וכי בעלתי או קרבתי אצלה? הוא אינו יודע שראיית העיניים אבון גדול, שהיא גורמת לגופן של עריות, שנאמר, ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. הרבי רב צבי אלימלך מדינוב, זכר צדיק לברכה, בעל הבני סוסחור, כותב בספרו דרך פיקודיך, סיפר לי רב מוישה סויפר סתם מפשבורסק, מתלמידי הבעל שם טוב, שהיה בדרך במלון ונאספו אליו רבים. הוא היה באיזושהי אכסניה והגיעו רבים לטיש שהוא ערך, והנה בא לפניו אחד מנגידי ברוד, העשירים של ברוד, שגם הוא נסע דרך אותו מלון, ואמר לו בפני קהל ועידה, שאלה אחת יש לי לשאול, אם תשיבני מה טוב, ואם לאו אדע כי כולכם מכת הרמאים, הכוונה היא כל החסידים ורבותיהם הם רמאים, ואריך לדבר גאווה ובוז. השאלה הייתה כך, הוא שבת פעם בקהילתו של רב אברום מוישה הראשון מפשבורסק, התאספו אליו חסידים, וגם הוא אותו עשיר מברוד גם כן הלך לראותם. כשהוא רק נכנס אל הבית, אמר לו רב אברום מוישה הראשון מפשבורסק, הנה נואף בה. הוא אומר, אני יודע בעצמי, מעולם לא עברתי עבירה חמורה כזו, חס ושלום. ולמה הוא ככה קרא לי? זו הייתה הטענה שלו. אז רב מוישה סויפר סתם מפשבורסק, כשסיפר את הסיפור הזה לבני סוסחור, אמר לו, אני התפללתי להשם שיראיני נפלאות מתורתו. כי דרכו של רב מוישה סויפר סתם מפשבורסק היה להשיב ולהוכיח כל דבר מתוך הספרים המונחים לפניו איפה שהם נפתחו. הייתה מונחת שם גמרה מסכת יומה, הוא פותח אותה, נפתח לו בדיוק ביומה דף עין דלת עמוד ב', ושם אומרת הגמרה, מהי דכתיב? טוב מראה עיניים מהלך נפש. טוב מראה עיניים באישה יותר מגופו של מעשה. ואז הוא הראה את זה לאותו עשיר חצוף מברוד ואמר לו, אתה רואה? בשעה שאתה הלכת בשוק, כשהלכת בדרך לרב אברום מוישה הראשון מפשבורסק, הלכת בשוק דרכך בגאווה ובוז, הסתכלת לכל הצדדים, איבדת בנשים היושבות בחוץ בשעות המנוחה של שבת אחר הצהריים, וכשהגעת לביתו של הצדיק הייתה עליך קליפה של ניאוף, כמו שהגמרא אומרת, שמראה עיניים עוד יותר חמור. והוא הביא לו גם סמוכות מאותה פרשה שהיה הסיפור הזה, ואמר לו, הנה כתוב בפרשה, פרשת וישב, וישאל את אנשי מקומה, היי הקדישה, ויאמרו לו, הנה היא בעיניים על הדרך. היי הקדישה זו השאלה שלך, איפה אתה רואה שחטאתי, שזניתי? התשובה היא, הנה בעיניים על הדרך. זה
זה מה שאומר הרמב״ם, שראיית העיניים היא אבון גדול, שהיא גורמת לגופן של עבירות.